צהריים טובים. אני יכול להתחיל? לא, שנייה אחת, תכף נחבר אותך. צהריים טובים, ישיבה מן המניין, מילה מן העניין. כמה דברים על הסדר יום. אחד, חוקי העזר. אם דיברנו עליהם לפני זה, בועז עכשיו יסביר מה מהות החוק ומה הסטטוס ואיך מתקדמים. ויש שלושה תב"רים על הפרק. אחד, 30,000 שקל להנגשה אקוסטית לדרכה, 80,000 שקל הגדלת תקרה גביית הורים מגיל הרך, והדבר השלישי זה 13,000 שקל מול סיוע מול חרבות ברזל מול פעילות שאנחנו נעשה, ואישור לסגירת תב"רים נדבר על זה, ופתיחת חשבונות גנים. בועז, הבמה שלך, תסביר מה זה החוקי העזר, מה זה ארבעת החוקים האלה, מה הסטטוס שלהם, מה בוצע בעבר ואיך מתקדמים ומה הלו"ז. ומה הדבר האחרון אמרת? מה הלו"ז, לוחות הזמנים. לו"ז, אוקיי, בסדר. אז שלום לכולם, ערב טוב. אנחנו עושים ייעוץ פיננסי ברשויות מקומיות, עושים הרבה בתחום של החוקי עזר. חוקי עזר למעשה זה למעשה החקיקת המשנה שמסמיכה את הרשות למעשה לחוקק תחת תחום החוקים שמביאים לרשות. במקרה הספציפי, החוקים העיקריים שאנחנו מדברים עליהם זה חוקי עזר לפיתוח. המשמעות שלהם למעשה זה בניית תקציב פנימי של הרשות שיאפשר לה לייצר קופות ופיתוח. הפיתוח הוא פיתוח של מדרכות, פיתוח של כבישים, פיתוח של טיול וליווי, ויש עוד כאלה וכאלה, אבל כרגע אנחנו מדברים עליהם ואלה העיקריים. המשמעות היא הלכה למעשה, לפני שניגע בתעריפים ונסביר את החוק עצמו, שבסופו של יום אני קורא לזה יזם, אבל למעשה זה יכול להיות יזם שקונה עכשיו פרויקט שלם, וזה יכול להיות גם בעל נכס שבא ועושה הרחבה על הנכס הקיים. כל יזם שבא ומבקש היתר בנייה, אחד מהתנאים שנהוגים למעשה בכל הארץ על מנת לאפשר לו לקבל את ההיתר בנייה, זה אותו תשלום של היטלים. אותו תשלום של היטלים, ההיטלים, כמו שאמרתי, כל היטל והיטל הולך למעשה מיועד בסופו של דבר בתקופה ייעודית של הרשות לפיתוח אותו היטל כפי שהוא נקבע. ההיטל הזה אצלכם, אני הולך לתת סימולציה גם בהתאם פרטנית, גם בהתאם להיטלים שאנחנו רוצים לקבוע אצלכם, בהתאם לתחשיב שבוצע. מההיטל הזה סדר גודל תלוי בגודל הנכס, זאת אומרת שהבית שיושב עליו והמטר הבנוי. הוא מורכב למעשה משני החלקים האלה. ככל שיש יותר מטר בנוי, יש לנו יותר את ההיטל, אותו דבר לגבי הקרקע. מבחינת ההיטלים אני רוצה כבר, אני קודם כל לתת כמה שאלות לגבי המהות של ההיטלים, פועל. לא. אני לא רואה אותם, אז זה רק תעניינו לי לא, אין שאלות, אתה יכול להמשיך סגל. אין שאלות. אוקיי, בסדר גמור. ההיטלים שאנחנו למעשה כרגע באנו ותרשמנו אותם, אנחנו ביצענו גם על הבסיס של התחשיב, הוא בבסיס שקל להסביר אותו די פשוט. בסופו של דבר אנחנו באים ושואלים את עצמנו כמה נכון להיום עולה לבנות מטר כביש רץ, כמה עולה לבנות מטר מדרכה רצה, וטיול וניקוז, וטיול וניקוז זה כמה גם זה עולה. בוחנים במעשה במסגרת הטבעות הקיימות של היישוב כמה סך הכל מטר רץ קיים, גם טבעות קיימות וגם טבעות מתוכננות, ומחלקים את זה למטראז' של הקרקע של סך הכל היישוב. ככה אנחנו מקבלים איזה סוג של ימי המחנה והמונה, אז אנחנו מקבלים למעשה כמה כל מטר בנייה, כל מטר קרקע אמור לשלם את חלקו היחסי באותו היטל. אם אני מדבר כרגע על מספרים, בסופו של יום שבחנו שלושת התחשיבים האלה של סלילת מדרכות, סלילת כבישים וטיול וניקוז, יצא שעבור קרקע שלושתם ביחד זה קרוב ל-12 שקלים. זאת אומרת על כל מטר קרקע
12 שקלים, כ-11.9 ליטר, על כל מטר בנוי 35.71, 35 שקלים לצורך הפשטות, 35 שקלים. אפשר להסביר, שנייה, אתה יכול לתת דוגמה לקרקע של חצי דונם בבית של 200 מטר? ולמה זה משמש? אתה רוצה להגיד לי מה? בית של 200 מטר? 200 מטר וקרקע של 400 מטר. 200 מטר, הקרקע של 400 מטר. נכון. זה יוצא 11,000 שקל ו-900 שקלים, כמעט 12,000 שקלים. אוקיי, זה סך הכל הם בונים. ומה זה משמש אותנו רק כדי להעביר את הנקודה? איך עשה את החישוב, שנבין איך הסביר לך? הכפיל 400 כפול 0. עלות 1.3, 1.2 של האדמה, 200 כפול 11,000 שקל, כפול 11 שקלים, זה הגיע לסכום הזה. או שתעשו את החישוב פה. כן. מאחת, אני אראה את המסך הזה שנשתמשתי בו כרגע. עוד לא. עוד לא. כן. אז זה הסימולציה שכרגע עשיתי כאן, כמו שביקשתם, ואז יש לנו הכל יוצא ככה. לצורך העניין, אם נעשה כאן 500 מטר ו-150 מטר, בנוי, יצא לנו נגיד סביב 11,000 שקל, זה נכון יהיה להגיד כסימולציה כללית, אבל שוב פעם, אתם מבינים שזה בסוף מבוסס על אותם התעריפים הללו. עד לכאן הכל מובן, אני מבין. אני ממשיך. מבחינת החוקים האלה למעשה היו קיימים עד לפני 2-3. התעריפים מן הסתם היו שונים בגלל שהשוק היה שונה, ונכון להיום אנחנו באים ולוקחים את החוקים הקיימים ומשנים להם ופונים למשרד הפנים ומבקשים לשנות את התעריפים ואת החקיקה בהתאם. ראוי לציין באותה נשימה שאומנם אנחנו מייצרים לנו באמת כאן איזו הכנסה עצמית לעירייה, אבל מעבר לכך כל הזמן אני נתקל, וגם היום נתקלתי בקולות קוראים שהם באים ומתנים את אותה תמיכה הכספית. היום נתקלתי אני אגיד לכם איזה קול קורא, נראה לי של משרד השיכון, אם אתם מכירים 71/24, זה התמיכה לפיתוח של משרד השיכון, הם מבקשים שם לקבל דיווח בהתאם בדיוק לתעריפים האלה, לשלושת התעריפים האלה שאנחנו מדברים עליהם, שני החוקים האלה למעשה, שזה חוק העזר לסלילת רחובות, זה נקרא, שני אלה, וחוק העזר לתיעול וניצול. ובלי הדבר הזה, למעשה כתנאי סף, לא מאפשרים לקדם כאן את התמיכה. מתוך המקום שאומרים, אנחנו כן נתמוך, אבל אנחנו רוצים לראות באמת את התושבים ואת הרשות כאן, מייצרת כאן איזושהי קופה עתידית, לבוא ולחדש את אותן תשתיות, שבסופו של דבר יהיה בלאי טבעי לתשתיות האלה שתצטרכו לחדש אותן במסגרת היישובים. יכול להמשיך? שאלות, חברים. שאלות? רוצים לשאול שאלות? עדי, בקיסר, רוצה לשאול משהו? לא, אני באתי, כאילו לא הייתי מההתחלה, זה עניין של היטלים לאנשים שבונים עכשיו את הבית? זה עדיין אפילו לא עבר שום זה בחוק העזר שעדיין לא הגיע אפילו למשרד הפנים, זה לבתים חדשים, כן. בועז, אתה מוזמן לתקן אותי. על התושב. על בעל הנכס? למעשה כל מי שבא ומבקש היתר בנייה, אתה שאלת אם זה למישהו בונה חדש, כל מי שמבקש היתר בנייה ל-100, 200, מה הגודל שהוא בונה, הוא ישלם למעשה את התעריפים האלה. היוצא דופן היחיד שלא ישלם במקרה שלכם זה מי שכבר בעבר, נגיד מישהו יש לו נכס על חצי דונם, יש לו 150 מטר בנוי, בא וביקש להרחיב ב-50 מטר נוספים, בהנחה הוא שילם בבסיס החוק הישן בשנים קודמות את ההיטלים האלה, אז הוא לא יידרש לשלם כפל היטל, אלא הוא ישלם רק על ה-50 מטר הנוספים שהוא הבנוי החדשים שהוא הוסיף כרגע. יש מטראז' מינימלי להיטלים האלה, או שכל היתר בנייה?
התשלומים האלה הם בנוסף להיטלים שהתושב משלם. היטלים לא משלמים. להם חברת החשמל. כן, זה לסלילת כבישים, מדרכות וניקוז. רק שאלה, כאילו, זה שבונה באדמה שלו ששילם את כל המיסים, ואת כל ההיטלים, ואת כל מה שדרוש. כן, כרגע תושב... למה הוא צריך להיות כאילו צד במדרכה, בסלילת כביש? זה לא שטח שלו, זה שטח ציבורי. אומנם זה נגישות, ועל כן הוא משלם ארנונה לזה. ארנונה על שירות שהוא מקבל. ארנונה... שנייה. כן, בועז, מה? חבר'ה, זה לדיון, זה לא עכשיו, זה חוק שהוצא. זה השאלות. בועז, שאלתי שאלה, אם תוכל לחזור שנייה אחורה, פשוט היה לך טלפון. יש מטראז' מסוים לבנייה או כל היתר בנייה? היטלים. כל היתר בנייה שדורש שמבקשים לבנות תוספת. למה זה משמש, בועז? תחדד למה זה משמש בדיוק. והאם הדבר הזה גם... שנייה אחת. אם ההיטלים על הדברים שעושים פה, מדרכות ולא יודע מה, משולם במקום אחר. בוודאי, ב-90% מהרשויות בארץ זה משולם. אני יכול לתייג את זה בזה שבאמת במגזר הערבי לרוב, בוא נגיד לא משלמים, לא חוקקו את זה אפילו במגזר אבל יש תמריצים היום שכן מעודדים לבוא ושיהיה חוקקו. גם בסוף אותם כספים נשארים ברשות, זאת אומרת, מהווים את התשתית לעתיד לבוא, שאם תרצה לבוא לחדש את התשתיות, להרחיב אותם, ולבנות אפילו, אתה יודע, תשתית חדשה, את הקופה לזה, גם לצורך מאצ'ינג. התעריף הזה קבוע? התעריף של המטר אדמה ומטר בניין. חייב להיות מעודכן פעם ב5 שנים. למעשה כרגע התעריף הספציפי הזה קיבלנו עליו אישור במשרד הפנים. אני אגיד לכם מה המועד של התעריף הזה. שנייה, אני אישור עד 28. עד שנת 28 למעשה זה יהיה בתוקף, אבל הוא צמוד למדד המחירים לצרכן, למדד תשומות הבנייה. והם לא מחוקקים את החוק הזה? אם לא מחוקק החוק הזה, זה כמה דברים. קודם כל, אני באופן אישי, וזה לא המשימה שלי לשכנע אתכם, אבל אני באופן אישי חושב שזה כן מהווה איזשהו גורם מפתח את הרשות בזה שיהיה לכם את הקופות. גם אני לא מפתח לצורך מאצ'ינג בפיתוח שמקבלים, כמו שאמרתי כרגע, ממשרד לשיכון ובינוי. זה משהו שבאמת מעביר לכם איזושהי קפיצת מדרגה, איזשהו, נקרא לזה מינוף לפיתוח היישוב, כל האלמנטים האלה. חוץ מזה, בשנים שעברו, באמת היה, אני מדבר על האוכלוסייה דווקא לא הדרוזית, הבדואית, היה שם כל מיני, נקרא לזה בונוסים שהם נתנו למי שעושה. לא באמת קרה שם שום דבר, אז הם פשוט החליטו לשנות את השיטה, במקום לתת בונוסים, לעשות כל מיני סנקציות למי שלא יעשה. אז לכן כרגע אתם לא נמצאים במקום הזה, אבל כן אתה יכול לבוא ולראות, הנה כבר, הלכה למעשה, זה כמו אותם קורבנות שחורים, שבאים ונותנים את הסובסידיות, נותנים את אותם תקציבים כתנאי סף. הם נותנים כתיבים האלה. אוקיי, זה שנייה. אז אני... נעלמת. בועז, שני דברים אני אשאל. כמה זמן יוקח מרגע אישור עד שיש חוק שאפשר לאכוף? החוקים האלה, ספציפית כרגע, התעריפים שלנו מה שזה אומר, שברגע שיש לי את האישור מניעה, אפשר תוך חודשים ספורים כבר לראות את זה ברשומות. אני מדבר על, אני מעריך שעד 3 חודשים,
לשמחתי זה לא דורש כאן משרדים נוספים, רק משרד הפנים ומשרד המשפטים, שזה... חיקוק, זה הסדר גודל. האם לחוקק את החוק מחייב גם את אכיפתו? מה שכן צריך לקחת בחשבון, וזה אני אומר לכולם ולבעלי תפקידים גם, שבסופו של יום אם מחליטים ללכת על זה ולעשות את זה, אז כן צריך לדעת לאכוף את זה. כי אם יהיה את החוק, עדיף שלא יהיה חוק, מאשר שיהיה חוק שלא אוכפים אותו. וזה ברמה כבר משפטית. טוב, עוד שאלות על החוק הזה. השאלה זה התעריף הכי גבוה, הכי הכי נמוך. נמוך בדיוק. בועז, אין כאן עניין של תעריף, שמעתי את השאלה, אני אומר, אין כאן עניין של תעריף גבוה, תעריף נמוך, התעריף הוא תעריף נמוך, לכל הדעות הוא תעריף נמוך, להגיד לכם שהתעריף לא יכול להיות יותר נמוך, הוא כן, אני משער שאתה יודע, אפשר, מה התעריף המינימלי? יש הגדרה כזו? אין תעריף מינימלי, התעריף הסברתי מקודם איך מחשבים את התעריף. התעריף בסופו של דבר, אתה רוצה כאן לראות דוגמה לתחשיב, איך זה נראה? השאלה אם אפשר להוריד את הסכום או בקרקע או בבינוי. שנייה, בוא נראה איך משוואה, איך מחשבים? אני מתכוון לתשובה, התעריף מינימלי, יש תחשיב לתעריף. עם זאת, ומהידע שאנחנו צברנו עם הזמן, אנחנו מבינים שיש יוצא דופן. עכשיו, אני לא יכול בתחילה לענות אתכם מי הייתה יוצא דופן ולמה אישור, אבל משרד הפנים, יותר נכון חברת הבקרה באישור של משרד הפנים, מאפשרים לנו להפחית תעריפים בנקודות מסוימות. אז איך אפשר, אז אני אחסוך את השאלה. אני לא יודע כמה, באמת לחשוב לפני, כי כבר מלכתחילה כרגע, כפי שזה מופיע כרגע, התעריף נמוך. אוקיי, בוא אני אחסוך את השאלה של חברי המועצה. בועז, אני אחסוך את השאלה של חברי המועצה. מה התעריף המינימלי שבסוף אנחנו רוצים לקבל את ההטבות ואת העזרה של המדינה ואת הכל, אבל מצד שני אנחנו רוצים גם לבוא, אנחנו מבינים שזה משרת את התושבים וזה תשתיות ומדרכות וניקוז לתושבים, זה לא לאף אחד אחר. אבל אנחנו רוצים לבדוק גם מה לא המינימום, משהו ריאלי שאפשר לעשות. לא להעמיס עוד על התושב בתשלומים, הרי ההיטלים הם קיימים גם... אתה משלם היטלים לתאגיד, יעמל לך כל התשתיות? לא עושה ניקוז ולא מדרכות ולא, בכוונה מדגיש את זה. תאגיד לא עושה ניקוז. אתה משלם על הדברים האלה. בס על ביוב. על ביוב. ולא ניקוז. בבקשה. היטלים כאלה ניתן לאכוף אותם גם בתעריף מינימלי וגם אם השגנו את כל האישורים ואת כל ההנחות הנדרשים. סתם דוגמה, שכונת חיילים חדשה שעכשיו הקמנו, אוקיי? אז הבן אדם שקונה, רוכש את המגרש, אז הוא מגלם את כל ההוצאות, כולל הכבישים, הסלילת כבישים, כולל המדרכות, ביחס למגרש שהוא מקבל. השאלה הנשאלת היא, מישהו עכשיו בונה באדמתו הפרטית שאין לו גישה. האם זה מחייב את המועצה לתת לו את הגישה הזו, לתת לו את השירותים האלה כדי שישלם את הארנונה כמו שצריך? כן, בועז. מענות? כן. קודם כל, לגבי שכונות חדשות. בסופו של יום אנחנו באים ומסתכלים על מכרז. הרבה פעמים בשכונות חדשות דווקא זו דוגמה טובה, ומתי לא משלמים היטלים, כי לרוב מה שקורה בשכונות חדשות כבר מלכתחילה כתוב בהסכם פיתוח שמי שמפתח את זה באותו משרד כזה או אחר, ואי אפשר שיהיה כפל תשלום. אוקיי, כבר שילמו על זה במסגרת התשלום קרקע. זה לגבי זה. לגבי השאלה השנייה שלך. אז התחלתי מקודם להגיד, קצת נקרתי שבעבר באמת, בעבר החוק, התעריפים, התשלום היה על בסיס גיאוגרפי. מה זה אומר? אני גר ברחוב, לא יודע מה, רג'ואן, אז ובאו ועשו אצלי ברחוב, ועשו אצלי עכשיו פיתוח של הכביש ושל הטיעון. אז יבקשו ממני, וכל תושבי הרחוב היו מבקשים מאיתנו לבוא ולסבסד, לשלם את הדבר הזה. אוקיי, מה שלא מבקשים, משלושה רחובות שנמצאים דרומית, שלא מתמשים בכלל בתשתיות האלה. אין, זה כבר לא, זה כבר חלף מהעולם. היום אנחנו מדברים במונחים של כלל היישוב. זאת אומרת,
הכספים נכנסים לאותן קופות, רצתה המועצה והחליטו לעשות לנכס מסוים, מן הראוי שיעשו לו גישה לנכס. אני לא יודע, אתה יודע, אם זה מקרה פרטני, שזה עובר דרך שטחים פרטיים וכדומה, אני לא יודע מה הפתרונות שלכם, אם באים ועושים אולי, זה נקרא הפקעה או לא עושים הפקעה, אבל זה כבר עניינים שלכם הפנימיים. המועצה תחליט איך היא משתמשת במעשה מה ומשתמשת באותם כספים של הפיתוח בהתאם לתעדוף שקיים. הרעיון הוא, בבסיס הרעיון שכל האזורים צריך לחדש את כל היישוב. טוב. אני מובן ששכונות לא, ושטחים פרטיים שאתה רוצה לבנות בנייה חדשה. כן, עכשיו למשל לטובת העניין, ברס טומבר, חיילים אמורים לשלם היתר, מי שפרטי לא משלם. עכשיו הוא מקבל מדרכות, מקבל גישה, מקבל הכל, אבל בעיקרון הוא לא. מה? בונה על אדמה פרטית לא משלם. במתכונת הזו הוא ישלם, כאילו לניקוזים, ובסוף הוא מקבל כביכול תשתית שעוזרת לו, אבל הוא לא משלם עליה. רגע, אבל התשלום אמור להיות גם כן סוללים ברור, לא, בטח שכן, סולל כביש, מדרכה, ניקוז, הוא אמור לשלם. יש. انت صح ولا لا؟ נכון. מה זה לא משלם? תרגן שנה, לא יש לנו שני. עכשיו מישהו בנה באדמה הפרטית, מאיפה הוא משלם? איפה הוא משלם? למי? עכשיו? כמובן. לא עכשיו, עכשיו לא. עכשיו אנחנו מדברים על עכשיו, בעתיד, אז זה החוק הזה. החוק הזה ייכנס לתוקף מהיום שלו. היום, בן אדם שבונה על אדמה פרטית, מה הוא משלם? לא משלם. יש מיסים מסוימים במועצה, אני לא יודע מה זה. רק תגיד. ופה, והוא מקבל הכל. נכון, אמור לקבל כביש, אמור לקבל מדרכה, אמור לקבל ניקוז, חלק מה. הטענה עכשיו החיילים החיילים משלמים. שילמו כבר, הוא אמר לך, הם שילמו כבר ברגע שרכשו את הקרקע, זה מגולם מתוך ההסכם שלהם, הם שילמו. בן אדם פרטי, אני סעד בעבר וג'בר פלחרה, אני לא משלם את ההיטלים שאנחנו מדברים עליהם עכשיו. אבל ברגע שזה יאושר, אז כן צריך לשלם. ואז הוא מקבל במקביל ניקוז. אבל המועצה גובה את ההיטלים האלה מראש, נכון? אם אישור היתר בנייה, עם החתימה של המועצה. ואם המועצה לא מספקת את מה שאמורה לתת בתמורה, אז עוד פעם. הוא מקשיב לשאלה. אני אומר שזה התניה בבסיס היתר הבנייה. בן בקש היתר בנייה, אז מבקשים לנו הרבה דברים שהם הנדסיים, אז... לא, אני אחדד את השאלה, אני אחדד את השאלה של נזי. השאלה של נזי אומרת, תקשיב, אתה משלם לתאגיד, אתה שומע אותי? איפה זה מצפצף אצלו? לא אצלנו. בועז, הטבע שלך מפריע. השאלה של חבר המועצה נזי אומרת, תקשיב, אני משלם עכשיו לתאגיד אליהם, הוא מחויב להביא לביוב ומים. עכשיו אני משלם למועצה את ההיטל הזה. מי מחייב את המועצה, איך מייצרים מצב כזה שהמועצה מחויבת לתת את השירות הזה? איך מייצרים מצב שהמועצה מחויבת לעשות את הספילה? כן. שני הכביש שלה? כן. נכון. השאלת ההיטלים. זה עובר בשטח, בסוף זה אמור לעבור בשטח שמוגדר כדרך, יש לו דרך שאין לו כביש, אין לו שדר, שזה בית פרטי שנמצא אחרי בית פרטי, ואז זה מעשה לעבור דרך שטח פרטי. לא. יש כביש, בועז, יש כביש, לא סלול, לא שום דבר, בכביש הזה עובר ליד חלקה פרטית, הבן אדם הזה בנה על חלקה פרטית, איך צריך לחבר אותו, לסלול לו את הכביש והכל, איך הוא יבוא לידי ביטוי, לחייב את הרשות, לבצע סלילה, לבצע כל מה שהוא דרוש. אנחנו לא מוטרדים אני אחדד. אנחנו לא מוטרדים מהמועצה הנוכחית. זאת אומרת, תקשיבו, שלמו היטל יקבלו. איך אוכפים את זה לאורך שנים? שכל מי שמשלם את ההיטל הזה, יודע שתמורת ההיטל הוא מקבל סלילת כביש, מקבל מדרכה, מקבל ניקוז, כל מה שמגיע לו. שהסיכוי הוא 50. החוק הפוך, הכוונה הוא מחייב, כמו שמחייב אותו בחור שבונה לשלם את ההיטל,
יש בצד השני גם חובה על המועצה לעשות את זה, אם יש בחוק, זה מעוגן איפשהו בחוק עזר. קודם כל זה לא מעוגן בחוק עזר שחייבים לבוא ולעשות לידו, אוקיי? אבל אם יש לכם רחובות שיש להם שם טבעות וכבר מתחילים לאשר, אז באופן טבעי המועצה תתחלת לתעדף את אותם דרכים. זו שאלה שקצת קשה לי, כאילו בסוף החוק לא מצביע, אין כאן אחד לאחד. אם שמת 12,000 שקל, אז אני אבנה לך בית, ואני אבנה לך את התשתיות ב-12,000 שקל עד הבית שלך. לא, הכסף הזה נכנס לקופת המועצה שהיא תעדפת בהתאם לצורך המיידי. זה נשמע הזוי כזה כל הסיפור הזה. אתה בא אומר אנחנו נשלם את ההיטלים. רגע, אני אשאל שאלה באותו הקשר אבל בסגנון אחר. היום אני בונה באדמה פרטית שלי, בסדר? שכונה קיימת ותיקה בת 1,000,000 שנה. אני משלם את ההיטלים כי יש לי מגרש פנוי שם. אני בא למועצה עם ההיטלים ששילמתי, אדון ראש המועצה בבקשה תעשה לי כביש, לא יודע, מהשכונה למטה עד אליי בעלות של 500,000 שקל. הוא יכול להגיד לי תקשיב, תמורת 12 או 13 תראו גודל הבנייה שם, אני לא עושה לך כביש כזה. אז מה, הלך הכסף? הרי אנחנו כולנו יודעים שתאגידי המים, סליחה, כולנו יודעים שתאגידי המים הקיימים והפעילים גם בעבר וגם עכשיו בהווה וגם בעתיד, הם יודעים לגזול והנשמה יוצאת עד שהם באים לעשות את העבודה. אז מה, לשלם את הכסף? ככה. אני אגיד את זה עוד פעם, הכסף עצמו הוא לא אמור להיות תשתיות של, זה לא אחד, זה לא בית ליד הכביש. פעם זה היה ככה, היום זה לא ככה, היום באים ואומרים, אתה כתושב ג'וליס נהנה מכל הדרכים שנמצאות בג'וליס, אנחנו כמועצה מתחייבים לשמור על פיתוח סביר בכל אותם כבישים ומדרכות. טוב, לחוק... זה מבוצע, ואם מתעשים את זה נכון, זה כבר... לא... אותו דבר בתאגיד, כל עוד לא שילמת היטלים, לא חותמים לך, יכול להיות שיחבר אותך בעת שני, אותו דבר חבר'ה. כן, אבל פה אתה מדבר לא על... לא מדובר על סלילת כביש. אתה מדבר על תשתיות מדרסות. תוקע אותך שנה. חבר'ה, זה דיון, זה הכל מסתכל, זה לא עכשיו, זה כל העניין. אבל זה תשתיות נוף כזה, תשתיות בטיחות. תגיד, אני מדבר בשם עצמי, בסדר? עם ניסיון רב, עם התאגיד הקיים אצלנו פה. הנשמה יוצאת, אתה משלם את ההיטלים, אוכלים אותך, בולעים אותך, משחקים אותה ב100 סיבובים, שאתה טמבל או אתה לא מבין עניין, מנסים לקחת את הכסף ולא לבצע. איך אני יכול להיות בטוח שאני כתושב או מישהו אחר משלם את הכסף מראש לתאגיד, ובסוף אני אחכה 900 שנה עד שיעשו את העבודה, דרך בית משפט. אז למה? חבר'ה, זה הסיבה, זה הסיבה שהשאלה על שני הבועז. לא, אם היית אומר ארגון אחר חוץ מתאגיד המים, לא, התאגיד זה לא, זה עזוב את התאגיד. זו הסיבה שהשאלה הועלתה על ידי, היה חשוב לי להעביר את זה. בסוף אני רוצה לייצר את המחויבות משני הצדדים. אני לא יכול לבקש מהתושב, בוא תשלם XYZ, אנחנו נעשה את העבודה, בסדר, בצד שלנו, אבל זה לאורך שנים, לעוד, לא יודע, 10-15 שנה. אני רוצה לוודא שיש את הצד השני שמחויב גם לשלם את זה. הלאה, החוק הבא, בועז. החוקים הבאים למעשה שאנחנו מדברים עליהם, שנייה אחת, חוק העזר חניה. איך חשוב? כולנו מכירים, סליחה? חשוב, תמשיך. בועז, הטלפון שלך... שלא. בועז, חבד את הטלפון, בשעה. אני בלי הטלפון בלוגלון. רוטט, טלפון של רוטט. תמיד להתרבל זה לא שלי. שקשור. שעה אנחנו מפילים את זה על הבן אדם. כן בועז, כמה מילים על החנייה? יש לנו עוד שני חוקים למעשה שאנחנו מדברים עליהם. 3. אחד מהם זה הנושא של החנייה, כמה מילים. החוק עצמו משפטית קיים, כרגע המועצה עובדים למעשה, החוק עצמו, אנחנו מכירים אותו, התקשיב, המספרים שנמצאים שם הם באמת קבילים, זה הנושא של כמה תעריף משלמים עבור שעת חנייה בכחול לבן. מה שיותר חשוב בחוק הזה זה לבוא במסגרת החוקית שאפשר לבוא ולהפעיל כאן למעשה פקח שיעבור ויעשה סדר ביישוב,
ובהתאם לסימונים שיסומנו במסגרת היישובית, איפה אסור לחנות, בעיקר איפה אסור לחנות, אני לא מדבר כרגע בכלל בכחול לבן, יותר בנושא של אדום לבן, יותר בנושא של חניית מדרכות, שלטים מיוחדים, חניית נכים, מעברים, שהדברים יהיו מוסדרים, ויהיה אפשר למעשה לבוא ולקנוס לא לשם הקנס, אלא לשם הסדר העתידי. אני מאמין שכולכם יודעים שזה משהו שצריך להיות. לגבי נושא של כחול לבן, גם זה בר ביצוע ראש המועצה את האפשרות לבוא ולהחליט שבמסגרת שהתושבים לא ישלמו באזורים מסוימים או בכל האזורים, או אפילו שרבות מייצרים איזשהם אזורים שהם אזורי תיירות יותר, אז דווקא שם כן לבוא ולגבות את הכחול לבן ולייצר את הקופה שתהווה למעשה את התמיכה בכל מה שנוגע לתעבורה בעתיד. ברור? שאלות, אזור תעשייה, לא אזור תעשייה, כל החנה בשר, מה שנקרא, כל מי שמחנה את האוטו שלו אצלנו באזור תעשייה, או את המשאית והוא נוסע הביתה עם האוטו הפרטי שלו, זה חלק מזה. לא תושבי ג'וליס. לא רע. כן, כן. כל השפטניקים שנוסעים. הכל, כולם. אנחנו מבינים את החוק. הלאה. בועז, השלישי, כן. השני. חוק העזר, שלטים ומודעות. החוק העזר הזה למעשה בא... איזה חוק זה בועז? שלטים. תמשיך? כן. תמשיך, בוא. מודעות? כן. חוק העזר שלטים ומודעות למעשה קובע שני דברים. הוא קובע הרבה דברים, על בסיס החוק הזה, אם אני מנסה ככה ברמת ההיררכיה להגיד איפה זה באמת תופס אותנו, זה קודם כל תופס אותנו במקום של איפה לא לשים את המודעות, איפה מותר ואיפה אסור. בגדול, אוקיי, אני אעביר גם את החוק עצמו שתקראו אותו יותר לעומק, אבל בגדול מה שזה אומר שיש עניין של גבול העלמא, איפה שמעשה הפרסומת של העלים, שעושה ציפורניים, שזה, גם אם הוא שם את זה על הבית שלו, אבל זה יוצא כלפי החוץ, כלפי הרחוב, זה דבר שאנחנו מעדיפים שלא יהיה, שיהיה בצורה מוסדרת, ויהיה מקומות יהודיים לזה, ואותם פרסומות ופרסומים, זה לגבי הסדר בסביבה בתוך הכפר. מעבר לזה, הנושא של בעלי העסקים משלמים אגרה חד פעמית שנתית, סדר גודל נראה של בין 100 ל-200 שקל שנתי שמשלמים עבור אותו שלט שהם שמים מעל בית העסק שלהם. שתבין, הכוונה שנייה בועז, הכוונה באגרה הזו זה לא באמת עכשיו מיליונים, זה רק כדי לייצר את התודעה של שקלים, כדי לשים מצב שאתה, אל תמלא את כל החניה, את כל החזית שלך בשלטים, אתה צריך שלט, תעשה שלט. גם אפשר לאכוף את כל השלטים האלה שתגידים על הגבול. בעל העסק שיש לו שלט מעל העסק שלו, זה בסדר גמור וצריך וחובה עליו לשלם ארנונה למועצה. נכון. זה, אין כזה, לא היה. זה בסדר גמור מעולה. השאלה היא, מה עם כל השילוט של כל המכללות האלה? זה לא מתייחס. שזה צריך פשוט לקנות אותם. זה. השילוט הזה. בועז, כמה מילים על זה בבקשה. על מה, אני ממשיך באותו מקום? שאלו לגבי השלטים של... כן. הציפורניים, הנספחים מבחוץ. בגדול צריך לקבוע מקומות שבהם מותר לשים שילוט, באותם מקומות שמותר לשים שילוט, למעשה מדובר בסופו של דבר בפעילות מסחרית, אותם בכללות רוצים למכור, אין בעיה, תבואו תשימו את השלטים באזורים שהמועצה קבעה שמותר לשים שלטים, ואתם תשלמו לנו על בסיס, אגב, זה התאריך, על בסיס שבועי, תאריך מסוים, לפי גודל המודעה, לפי סוג המודעה. ומי שתולה שלט לא במקום, מי שתולה שלט איפה שבא לו. מכללה מסוימת, יכול לקבל קנס? מכללה מסוימת של פסיכומטרי שמתפזרת בג'וליס כל השלטים האלה. איך אפשר לקנוס אותם? לצערי אי אפשר לקנוס אותם על בסיס החוק,
או. פתאום נכנס על בסיס החוק, אפשר לבוא ולתת אזהרה לפני... השערה. אבל בגדול זה עושה את העבודה שבדרך כלל אתה יכול לבוא ולבקש את ההיטל, וכן, אתה יכול לבקש את האגרה, על מה שקרה, על העבירה כביכול שקרה בדרך, אתה אומר לו, אוקיי, שמת שלט במשך שבועיים, שלושה, אתה חייב לי איקס כסף בהתאם לתעריפים. עדי. זה גם קנס. זה גם סוג של קנס. אפשר לבוא להגיד לאותו בעל שלט. אבל יותר חשוב שהוא יוריד את זה מאשר שהוא... 100%. שמעת מה הוא אמר עדי בסוף? להוריד לו הפקח יכול ללכת ופשוט להוריד את זה. كل واحد مش ببعضه. هدي למה שהוא התכוון ואתה שאלת זה באותו הקשר. שלט שלא במקום, ברגע שהמועצה מייעדת שטח מסוים לפרסומות, לשלטים בתשלום, כל שלט שמחוץ למתחם הזה הוא לא חוקי. אוקיי. או אתה נותן לשבועיים להוציא אותו. מכללה, מוסך, פנצ'למאחר, לא יודע, זה... אבל השבועיים הוא צריך לשלם, אתה יכול להגיד לו לשלם. כן, אבל אם לא, אתה אומר לו, אני מסיר, אתה מודיע לו, אני מסיר את השלטים, או שאתה שם אותם במקום שמיועד עם תשלום, לא יכול להיות ש-90% מהשלטים לא שייכים לג'וליס ומסירים כל הדרות וכל הנראות. דרך אגב, יש גם משמעות לנראות בגלל החוק הזה. זה בשלומי, יערי, אוקיי? לפני 5 שנים, השקענו שם משהו כמו 30,000 שקל שילוב. בגידור שם של הפיתוח. לא שאלו, לא התקשרו, לא כלום. פתאום אני מקבל דוח של 10,000 שקל, אני נופע לשם, לא רואה שום שלט. עשו מזה חג סוכות. נגמר לחזור. מכאן, למה אני צריך להודיע לו לאבו נזיר, לא, אוקיי, הקנס יותר מעניין אותי מאשר ההודעה. זה עוד כסף, תכף נסתכל על זה. תכף נראה. אם אפשר לעשות משהו עם החוק. זה 10,000 שקל. פשוט, הוא תלה את זה יאללה, להוריד את זה, ניתן להוריד את זה. בסוף אנחנו לא רוצים להגיע למצב שהפקח שלנו גם רודף אחרי שלטים בכל מי שבא לו. זה המצב, אנחנו לא רוצים להגיע לשם עכשיו שיש, באים, תולים שלט, ועכשיו אנחנו צריכים לחפש איך להוריד אותו. לא, אנחנו רוצים להגיע למצב שמי שתולה יודע שזה קנס. זה בסדר. הוא מחויב ארנונה. זה בסדר. אבל כל השלטים האלה, זה לא מלואחד נמצאות. נכון. זה מחייב קנות גם. 700 650, מה לי ודברים כאלה. פשוט קטסטרופה. ולכן עכשיו נלכות את הסוגיה לגבי ה... יאללה. هون حطيت النقطة شلون مشكاين متاخر وتحطوا حدك بس ميتينج ولا في شيء هون زي هون في شكل ولا طلع شيء في خليت فرص عقيد المحارم كله يلا وين راح הקלטה? כן. הקלטה עובדת, נכון? السلام אוקיי, העיניים לא בסדר بعدين له عيلة شو عم يصير ما كلهم هي هذا هي ايش بدك مني
عليها يتصل تجيب العين عن الشيخ مو تخبر ادخل النص يا شيخ تقول له اللي بايع זה לא בהקלטה, נכון שכן בהקלטה? والله ما انا عارف والله ما انا عارف هي تفاط ضرب בכלל. مريشان بقول لي هون على ثلاث اقلطات זאת אומרת שהיא מקליטה אני לא יודע לא מקליטה כי העיניים לא דולקות. אני לא מבין, למה לא מחליטים את זה בממש זה הכי משוכלל. הכי משוכלל? إذا عشان كانت مش قوي واحد ما لساتني يقول له دانيال فوت لعندك على المخشب شوف ما قرأ في المقسمة يعني بتومك مثالي وانا لو مبين ما قرأ وينك انت؟ على المساخ أنا شايف كيلو شيء مقلتها ما يش تمنى شيء عطسرت عطسرتها كلتها أمرني تمر شيء مقلتها אבל אני לא רואה שהיא דולקת בכלל. העיניים שלה נשוף לא דולקת. לא יודע, אני לא רואה שהיא דולקת. טוב. فيديو يلا مسمى شيء كده ملصق الفيديو بس بطل אני מגיבה לכבר דניאל, אתה רואה? שנייה אחת בועט. זה לא מפקיע. זה לא מפקיע, התמונה לא פנתה. דני. דני. אתה רואה? אתה רואה? דבר עכשיו סגי? כן. תהפוך את המצלמה. נו, אז אני רואה שאני מקליט, אבל בוא נראה לו מצלמה. אתה רואה מצלמה? שנייה. זה זיاد, שום דבר לא עובד אצלו. תגיד לו שיענה לי, תגיד לו שיענה לי. תגיד לו שיענה לי. שיענה לי, תגיד לו דניאל שיענה. דניאל, תענה לי אני. למה שהוא עושה את זה? דניאל, תענה לטלפון שלי. תענה לאוסאמה, דניאל. טלפון הזה. דניאל. מה נשמע? הנה, היא לא מסמנת, נשוף לא... كاميرا اللي يشوفها شايف راضي مش المسلمة دير بلا زدتو شوف هذا قلت لك المسلم يا أخي والله سامسونج ده بكملها לטובת העניין תהילו בב. לעצור את